השידור היומי ה-30 באוגוסט 2011, יום שלישי, שעת בוקר בחוף גוטה אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. מזג האוויר בעיר הוא ללא שוני ניכר בטמפרטורות, גובה הגלים 40 סנטימטרים, סוול נקי ויפה עם תנאי גלישה גבוליים. תנאים אלו ימשיכו איתנו למשך כל היום, ומהירות הרוח 13 קשרים, צפון מערבית. מחר יום רביעי יעשה מעונן חלקית עם ירידה קלה בטמפרטורות, וגובה הגלים צפויים לעלות החל משעות הצהריים. עם רוחות מערביות, הצפון מערביות במהירות ממוצעת של 14 קשרים, צפוי הים לעלות ולספק לנו תנאי גלישה טובים גם ביום חמישי. אז אם כן, את סוף החופש הגדול ותחילת שנת הלימודים, אנחנו מתחילים תנאי גלישה טובים. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, נשוב ונתעדכן בקרוב.